מה קורה לאנשים? היום אני רוצה לדבר לכם על המצלמה החדשה שקניתי, לספר לכם קצת עליה, לדבר על המפרט שלה, וכמובן לעשות השוואה קטנה בין המצלמה הזאת למצלמה שכרגע אני מצלם איתה. אז בואו נתחיל. משהו קטן לפני שנתחיל להתעסק עם המצלמה, חברים, כמו שאתם שמים לב, הסאונד בסרטונים האחרונים הוא לא משהו, לא כל כך איכותי, לפעמים יש איתו בעיה. למה? כי אני מצלם בחדר ריק, אוקיי? וזה יוצר עד נורא, נורא חזק, כן? זה משהו שאני לא יכול להתמודד איתו. איך אני אתמודד עם זה? אני אזמין, סוף חודש הזה, אני אזמין מיקרופון מקצועי, מיקרופון טוב, שיוכל לעזור לי עם זה. וזאת אחד הסיבות שקניתי את המצלמה הזאת, כי פה יש חיבור למיקרופון חיצוני. במצלמה שאני מצלם כרגע אין. אז אוקיי, אז בואו נחזור למצלמה. מדובר במצלמת פנסוניק X870 שתומכת ברזולוציות 4K. עוד פיצ'ר שיש לזה וי-פיי, ולא סתם וי-פיי, אני יכול להתחבר לכאן עם טלפון ולשלוט על המצלמה עם טלפון, זה ברור, אבל אני יכול גם לצלם וידאו בטלפון, לצלם וידאו פה, וזה יעשה לי תמונה בתוך תמונה. זאת אומרת, אני אצלם וידאו ופה בפינה למשל אתם תראו וידאו שאני מצלם בטלפון. זה יכול להיות נחמד דרך אגב לאנבוקסינג, שאתם תקבלו שתי זוויות. אני עדיין לא ניסיתי איך זה עובד, צריך באמת לנסות ולצלם ככה. באמת יש פה המון פיצ'רים, יש פה המון הגדרות שאני עדיין לא הספקתי להכיר את כולם. עוד פיצ'ר נחמד שיש פה, פנס בחושך מוחלט, אני יכול לצלם הכל טוב ויפה. פה יש למתאם, לא יודע איפה הוא כרגע שם, הוא בטח בקופסה, אבל זה לא משנה, לא כל כך חשוב להראות אותו. יש פה איזשהו מתאם שאני יכול להכניס אותו ואני יכול להלביש על זה או פנס כזה גדול, אתם יודעים, כמו של צלמים, או מיקרופון חיצוני שבצורת מוט, או עוד כל מיני וזרים שניתן לתלות כאן. עוד פיצ'ר נחמד שיש פה זה צילום ב-50 FPS, כמו שכבר העליתי סרטון ב-50 FPS, תמונה פשוט יותר חלקה. אפשר פה גם לצלם בסלואו מושן, יש פה עוד כל מיני מצבים, עוד כל מיני דברים. באמת חבר'ה, עדיין לא הספקתי לעבור על הכל. כמובן שיש פה מעצב תמונה אופטי, אוקיי? מעצב תמונה אופטי, מיקרופון 5.1, אבל הפעם בסרטון הזה אני אצלם ב-2.0, כי בשביל מה? זאת אומרת, יש צד שמאל, צד ימין, זה לא שאני מצלם פה איזשהו סרט, זום. אוקיי, בואו נעבור לקופסה, כי יכול להיות יש פה פיצ'רים שאני אשכח להגיד. אז זום, כן, יש לנו פה זום 20, זום אופטי 20, אבל זום דיגיטלי עצום של 1500. כדי קצת להמחיש לכם את הזום המטורף שיש במצלמה הזאת, אני אשאיר לכם סרטון, לינק לסרטון שיהיה מתחת לסרטון הזה, שיש שם איזה בחור, לא יודע, לא מהארץ, שצילם עם המצלמה הזאת, ומשהו מטורף, באמת, הזום פה מטורף, שוב, אבל בזום אני פחות צריך את הזום המטורף הזה, את האמת. עוד פיצ'רים שאולי שכחתי, פולג'י אמרתי לכם, וי-פיי אמרתי לכם, זה וזרים דרך אגב שניתן לקנות למצלמה, אוקיי, לי אין כלום, הנה תאורה, מיקרופון, כל הדברים שאמרתי, מיקרופון אמרתי לכם, אוקיי, אז בואו נראה לכם, באמת, פה אני יכול לחבר מיקרופון, לחבר את זה לטלוויזיה, HDMI, USB, ועוד משהו שלא אמרתי לכם, אפשר לחבר לפה אוזניות. זה, מתי זה טוב? כשאתם מצלמים בחוץ ואתם רוצים לדעת, להבין מה נקלט במיקרופון, אז אתם שמים פה אוזניות, מחברים לפה אוזניות, וזה יכול להיות שימושי מאוד. סך הכל מצלמה, חברים, יותר גדולה מהמצלמה הנוכחית. יש לה מסך יותר גדול, מסך הרבה יותר איכותי, מסך טאץ', שקט שקט, היא צועקת לי שאין כרטיס בפנים, מסך הרבה יותר איכותי, מסך טאץ', זאת אומרת הרזולוציה של המסך הרבה יותר גבוהה. אני כבר לפי המסך הרבה יותר קל לי לראות איך יצא הסרטון מאשר במצלמה הזאת, למרות שתכלס אין לי תלונות למצלמה הזאת. וחברים, ההשוואה שאני אעשה באותם תנאים, אותה תאורה, אותו מיקום של תאורה, אותו סאונד, אני לא שם מוזיקת רקע כמו שכבר הבנתם, אני לא עושה עריכת תמונה, לא עושה כלום, רוצה שאתם תראו תמונה נקייה. ועכשיו בואו נעבור למצלמה הזאת. התחלנו לצלם עם המצלמה החדשה, פנסוניק X870, לא נגעתי בכלום, לא בתאורה, בכלום, לא נוגע בתמונה, עוד פעם אני אומר את זה, לא נוגע בסאונד. אם עכשיו גם סאונד יהיה לא משהו, אז חבר'ה תסלחו לי, באמת צריך לחכות עד שהגיע למיקרופון, ואני אנסה למצוא אולי איזשהו פתרון בתוכנת העריכה כדי קצת לשפר את הסאונד. אוקיי, זאת המצלמה הישנה שלי, חבר'ה, בואו פשוט נראה, כדי לעשות לכם איזושהי השוואה, זאת המצלמה הקודמת שלי. אני מוכר אותו דרך אגב ב-450 שקל, לינק מתחת לסרטון, כל מה שמגיע איתה יהיה כמובן רשום בהודעה, חבל להגיד את זה עכשיו, ככה נראית המצלמה. ועוד כדי לעשות השוואה, בואו נצלם עוד כמה דברים. אני מצלם עכשיו עם X770, זאת המצלמה, עכבר שלי, לוג'יטק, שאני משתמש בו, כן, אני גם כן אזמין לעצמי משהו יותר רציני, פשוט אין לי כסף להזמין הכל בבת אחת. זה העכבר, הנה שערות של לונה כמובן, למה לא, הם בכל מקום. טלפון שלי,
ובואו נצלם עוד משהו, בואו נצלם את השעון שלי שנייה, ושעון קאסיו. איזה יפה הוא נראה בתמונה פה, בצילום, במסך, הוא נראה פשוט מדהים. נעשה קצת זום, מה אתם אומרים? כן, נראה ממש טוב, וואו. איכות תמונה, את האמת, אני ממש מבסוט מאיכות תמונה. דרך אגב, מפרד של המצלמה, כמובן, שאני אשאיר לכם מתחת לסרטון. ועכשיו בואו נעשה עוד השוואה. שעון קאסיו. עכבר. של לוג'יטק. טלפון. טוב חברים, אז אני חושב שדי ברור שבמצלמה הזאת רואים הרבה הרבה יותר טוב, יש לה הרבה יותר הגדרות, גם אם אתם כרגע לא רואים הפרש ממש משמעותי בתמונה, אתם תראו בעתיד, כי אני פשוט צריך לקחת ספר הגדרות, לקחת את המצלמה ולשבת שעה, שעה וחצי ולעבור על כל ההגדרות שיש במצלמה, כי יכול להיות שבעזרתם לא יכול להיות בטוח. אני אתאים את המצלמה לתנאים שאני מצלם בהם, גם מבחינת הסאונד, גם מבחינת התאורה, גם מבחינת הטווח של צבע הלבן, בקיצור כל ההגדרות האלה, ואני מאמין שאני אגיע לתמונה יותר טובה מעכשיו, אבל לפי דעתי, לי כבר ברור שהתמונה הרבה יותר טובה, אין מה לדבר בכלל, ואני מקווה באמת שגם אתם תראו את זה. גם צריך לראות מבחינת העריכה, אולי צריך לעשות שינויים בעריכה בגלל שאני מצלם באיכות יותר גבוהה, יש פה ביטרייט יותר גבוה, מבחינת מפרד באמת המצלמה הזאת הרבה יותר טובה, גם מבחינת המחיר, חבר'ה, המצלמה הזאת עלתה לי סביב 1,000 שקל חדשה, ומצלמה הזאת קניתי אותה יד 2 במצב חדש ב-1,600 שקל, בזאפ מצלמה חדשה כזאת עולה 3,300. אתם מרגישים את ההפרש פי 3.3. הפרש באמת עצום חברים. זהו חברים, אני מקווה שאתם שמחים בשבילי, ואני מקווה שאני באמת בזמן הקרוב יזמין עוד ציוד, מיקרופון, עכבר, כל הדברים שאני צריך. תודה רבה לכם על הצפייה חברים, לא לשכוח לשים לייק לסרטון, לעשות מנוי כאן או כאן, להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין ולדף הפייסבוק של קונים בסין. תודה רבה לכם, להתראות.